חברים, שער הדמוקרטיה הישראלית הוא המתנה שלנו לציבור הישראלי בשנת ה-70 להקמת המדינה. אדוני יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יולי אדלשטיין, ההגעה שלך לכאן לחנוך את השער יחד איתנו מסמלת את החשיבות שאתה כראש הרשות המחוקקת מקנה לשמירה על עקרון הממלכתיות. ערכי היסוד של מגילת העצמאות חייבים להישאר בליבת הקונסנזוס הלאומי ולייצג את ההסכמה האזרחית הרחבה שמתקיימת בין כולנו, וזה בתמצית ההיגיון שעומד מאחורי שער הדמוקרטיה. אני מבקש להודות מקרב לב לשותפים שלנו לדרך, ראש עיריית תל אביב, מר תל אביב יפו, מר רון חולדאי. רון, אתה וצוותך, ובייחוד איתן שוורץ, החתן שלנו, שעבד איתנו בשיתוף פעולה מצוין, אתם שותפים נאמנים, ואני מאמין שזו רק תחילת הדרך. עכשיו, בקצרה לאנגלית, friends, let me switch to English for a moment for the benefit of our friends from overseas. A venture such as this one could not have been launched, certainly in such a short time frame, without the generosity of a handful of friends of Israel, friends of the Institute, who made it possible for us to give this special gift to the people of Israel as we celebrate the 70th birthday of our state. Above all, we at IDI are enormously grateful to the Taubi Philanthropies, represented here by Sean Taubi. Your extraordinary gift, Sean, enabled us to create this pavilion. Please convey to your father and to the rest of the foundation how grateful we all are for the fabulous thing that you are doing for Israel today. Thank you. Magia lahem. I would also like to single out my dear friend Ike Fisher for his support for this endeavor. Ike is based in Florida and will visit the pavilion next week. ועכשיו בחזרה לעברית, תודה גם לשותף ולחבר מיוחד, אמיר אלשטיין, שהוא גם יושב ראש הוועד המנהל של המכון. ואמיר, אני מאוד שמח שלצד המחויבות השוטפת והנרחבת למכון, מצאת לנכון גם לאפשר לנו לממש את הרעיון הזה ולהפוך אותו למציאות בטווח זמן כל כך קצר. חבריי, חברי הוועד המנהל של המכון, אנשי צוות המכון וידידי המכון, מכובדיי כולם. היוזמה הזאת מסמלת קו פעילות חדש שאנחנו במכון מייחסים לו חשיבות רבה, פעילות ישירה מול הציבור הישראלי ומול דעת הקהל, כדי לחזק את ההטמעה וההזדהות עם ערכי הדמוקרטיה הישראלית ועם מוסדותיה. התפיסה שלנו היא שלכל אזרח ואזרחית יש תפקיד ואחריות בשמירה על הערכים המשותפים. ציבור המחויב לדמוקרטיה שלו מהווה ערובה לעתיד שלה. אני מניח שלא רק אני מרגיש תחושות מתנגשות לגבי עתידנו כאן, נתייחס לכך גם יושב ראש הכנסת ובמובן מסוים גם ראש העיר. מחד אנחנו מלאי התפעלות ותקווה, אך לעתים אנחנו יותר מודעים לאתגרים ולקשיים האדירים. שער הדמוקרטיה מבטא שתי תחושות שמשותפות לרבים מאזרחי המדינה 70 שנה לאחר הקמתה: גאווה ודאגה. לאחרונה עברתי על מסמכים משפחתיים לקראת אירוע זיכרון שקיימתי להורים שלי, וקראתי שורת מכתבים מרתקת מעת סבא שלי בעת שהיה מגויס בתש"ח ונלחם בחזית בירושלים. ובמכתבים לבני המשפחה הוא עומד על הפלא והנס שבהקמת המדינה ומספר שהמבוגרים בדור שלפניו ואבא שלו לא האמינו שהרעיון הזה של מדינה יהודית יכול להתממש. זה היה נחשב איזה מין חלום כזה של הילדים. ואז הוא מדגיש, בוודאי בהמשך יהיו אכזבות וקשיים, ושהאתגר המתמשך, לא רק ברגע הקמת המדינה, אלא גם אחר כך, יהיה להתגבר על הקשיים הללו. והנה, כאילו לא עברו 70 שנה, אותן התחושות של גאווה ודאגה עדיין מהדהדות בעוצמה. גאווה על 70 שנות דמוקרטיה, ביטחון וסגסוג כנגד כל הסיכויים, ועובדה, 84% מהישראלים, לפי מדד הדמוקרטיה שפרסמנו, חושבים שישראל היא מקום טוב לחיות בו. אז מה יכול להסביר את הפלא הזה ששמו מדינת ישראל? מהי המסגרת המשותפת שיוצרת את המרקם הישראלי המיוחד של יצירתיות, העזה, חוצפה, חמלה ואחווה? ואחת התשובות המרכזיות שלנו היא הכרזת העצמאות. ציטוטים ממנה חקוקים על קשתות שער הדמוקרטיה, כאן לפנינו, מסביב למבנה, והם מגדירים את המצע הערכי המשותף שמאפשר לכל אזרחי המדינה לחיות ביחד ולעדיין להרגיש כל כך אופטימיים ביחס לעתיד המדינה.
ולצד הגאווה, והתייחסנו לזה כאן קודם, ישנה גם תחושה אמיתית של דאגה. דאגה להמשך קיומה של הדמוקרטיה הישראלית כדרך חיים וכשיטת משטר חיונית ומשגשגת, ודאגה מפני פגיעה בצביון הממלכתי של המוסדות ושל הנורמות של ניהול ענייני המדינה. ולא מדובר בדאגה מופשטת. ישנן יוזמות קונקרטיות גם בימים אלה לעשיית שימוש בכלים פרלמנטריים, כמו למשל יוזמה להקמת ועדת חקירה שמטרתה לצמצם את מרחב הפעולה של ארגוני החברה האזרחית. ויש מקום לבלום על הסף כוונה כזאת וניסיון לחוקק פסקת התגברות שתעקר את סמכותו של בית המשפט העליון כרשות שלטונית עצמאית שתפקידה להגן על החלשים מפני עריצות הרוב הפוליטי המזדמן או הקבוע. חברים, לסיום, הפלא הזה שנבנה במשך 70 שנה הוא בכלל לא מובן מאליו. חובה עלינו לפעול מתוך מחויבות עמוקה כדי להבטיח שישראל תמשיך להתקיים כמדינה יהודית ודמוקרטית, וזהו האתגר שאנחנו במכון הישראלי לדמוקרטיה נטלנו על עצמנו. וברור שאנחנו לא לבד במערכה הזאת. יש לנו שותפים רבים, והמכנה המשותף בין אלו הנאבקים על ביצורם של הערכים והמוסדות הדמוקרטיים הוא הבנה שרק דמוקרטיה מהותית ומשמעותית שמתקיימות בה מחויבות עמוקה לערכים הדמוקרטיים של שוויון וחירות, שמירה על כבוד האדם וסובלנות לאחר, תוכל להתמודד עם המתחים בחברה הישראלית, שכפי שנאמר הולכים ומתגברים, עם האתגרים החברתיים מבית ועם איומי הטרור, המלחמה והשנאה כלפינו מבחוץ. השער הזה הוא תזכורת לכולנו שאם נשמור על הדמוקרטיה, היא תשמור עלינו. אם נשמור על הדמוקרטיה, היא תאפשר לנו לממש את החלום שלנו, לחיות בשגשוג, בשלום, בביטחון ובשוויון במדינת הלאום של העם היהודי. תודה רבה.